לי קוראים יניב, שחר פה איתי, אנחנו עובדים על גרב חכמה לניטור פצעי לחץ באמצעות תקווה חשמלית. אז בגדול איך זה עובד, לנו יש שתי אלקטרודות כמו שאתם יכולים לראות, מבד מוליך, דרך אלקטרודה אחת המכשיר בעצם שולח את המתח, דרך השנייה הוא מודד את הזרם, ועל ידי השינוי ביניהם והיחס ביניהם אפשר לקבוע את כל הערכים. אז כמו שאתם יכולים לראות פה, זה הנוסחה של המתח, אנחנו יכולים לקבוע את התדר ששולחים, שככל שהתדר גדול יותר הוא נכנס עמוק יותר לתוך הגוף, והתחום תדרים שלנו, שכל תחום בעצם מודד שכבה אחרת בגוף. זה הנוסחאות שאנחנו בעצם ממירים את העקבה החשמלית לערכים שאפשר לעבוד איתם, כמו פאזה ועקבה. וזאת המערכת שלנו, זה הגרב החכמה, יש עליה 4 אלקטרודות מבד מוליך, יש מחבר שמחובר לרס"ר דואר ארצי שהוא שולט באיזה זוג אלקטרודות אנחנו מודדים, מחובר לארדואינו, וזה הלוח פיתוח שלנו שהוא בעצם יש עליו את השבב שהוא מודד את העקבה החשמלית, וזה הקופסה שאליה ייכנסו כל הרכיבים. אז כמו שאתם יכולים לראות פה במסך, זו התוכנה שאנחנו עובדים איתה כרגע כיום בחיבור למחשב, ואנחנו עובדים על חיבור לארדואינו. אפשר לשלוט בכל התדרים שאנחנו שולחים, במתח שאנחנו שולחים, לחשב ישירות הגיים פקטור, ואז בעצם למדוד את העקבה החשמלית, שכמו שאתם יכולים לראות, יש לנו פה נגד של 10 קילום שמחובר דרך האלקטרודות. תודה רבה.